עבורי באופן אישי, השבוע הזה היה שבוע של ניגודים והפכים. מצד אחד, כשנודע לנו שילד בקהילה שלנו הובחן כחולה במחלה קשה, ייקח לו זמן להחלים, מה שקרה אחר כך היה פשוט לא יאומן. הקהילה התגייסה בצורה מדהימה ביותר, המשפחה קיבלה אין סוף הודעות של תמיכה, ארוחות למשפחה אורגנו לחודשים הקרובים תוך שעות ספורות. ארגנו קריאות קבוצתיות של כל התהילים, שיעורים, תפילות, וכל זה היה רק חלק מהיוזמות. מצד שני, כשפורסם שראש ממשלת ישראל ביבי נתניהו מגיע לבריטניה היום, הקהילה הרחבה שלנו שוב התגייסה. רק שהפעם הם הכריזו על הפגנה של יום שלם כדי לתדלק את הפילוג שמאיים להשמיד את עמנו מבפנים. וזה גרם לי לחשוב, לעתים קרובות מדי אנחנו שוכחים את האחריות שלנו ומאפשרים להבדלים הדקים לפלג בינינו. במקום להתרכז במשימה ובמטרה המשותפת שלנו, אנחנו מבזבזים אנרגיה במריבות ובלחימה. למה אנחנו שוכחים שהעם היהודי הוא משפחה עם מורשת משותפת, ולהבינו שבשמיים יש ציפיות מאיתנו, והוא מאוכזב כשאנחנו נלחמים אחד עם השני? האם זה רק בזמנים של סכנה וסבל, כשאנחנו מתמודדים עם טרגדיה, אנטישמיות, שנאה, אז אנו פונים זה לזו, להגנה ולנחמה? למה צריך טרגדיה כדי לאחד אותנו? למה אנחנו מבזבזים כל כך הרבה אנרגיה בדיבור אחד על השני ולא אחד עם השני? למה חסרה לנו הבגרות ללמוד, להעריך את האינדיבידואליות במקום להיעלב מההבדלים? אם היינו מבלים את הזמן שאנחנו מבלים כאלה במריבות בבניית קשרים של הבנה, היינו פחות מגיעים להתקפות ולצרות מלכתחילה. בהשגחה פרטית אנחנו השבוע מתחילים לקרוא את ספר ויקרא. בויקרא אנחנו קוראים את הלכות קורבנות. אולי זו תזכורת שאנחנו צריכים להקריב את האגו שלנו כדי לשמור על אהבה והרמוניה בכל הנסיבות ומול כל פרובוקציה. ואם נשאל השואל, אוקיי, בסדר, אני מבין את הנקודה, אני אשאף לשלום ואחדות. אבל מה זה יעזור אם כל כך הרבה אחרים, מאחים ואחיות שלנו שם בחוץ, מתווכחים, נלחמים? ובכן, האות האחרונה של המילה ויקרא, האלף, מלמדת אותנו אחרת. האלף הוא קטן במיוחד כדי ללמד אותנו שלעולם לא נזלזל בהשפעה של הקורבן שלנו, גם אם זה קטן מאוד. השם מוכיר את הקורבנות הקטנים שלנו ורואה בהם מעשה רב עוצמה. ומה שנראה כמו הקרבה קטנה, באמת מביא שפע של ברכה. והברכה הזאת זה לא רק ליחיד שמקריב את הקורבן, אלא לעם היהודי כולו. כפי שאנחנו רואים בפסוק השני של פרשת השבוע, כתוב ככה, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. זאת אומרת שהטקסט עובר מלשון יחיד ללשון רבים. המפרשים מסבירים שהתורה מעבירה מסר עוצמתי על מעשינו. כשאנחנו מקריבים קורבן, ולו קטן, אפילו כיחיד, אנחנו משיגים זכויות עבור העם היהודי כולו. שיהיה לנו שבת שלום.